אז מבחינה אבולוציונית אתה בעצם קוף. קוף? אני קוף? זה מה שאתה רואה בי קוף? כן, אתה גם חזרת אחרי כשאמרתי קוף, ישר אמרת קוף, קוף, אתה קוף אחרי בן אדם, אבל ממש. אני פרימט! אני יונק ממשפחת הלמורים שחי רק במדגסקר. טוב, אז אתה פרימט או משהו כזה. פרימט! פרימט! או, תראה מה כתוב בצ'אט GPT, יונק פרימטי ממשפחת הקופים הקדומים. רד מהעת שטיפסת אליו, רד. פרימט. בסדר. בוא נמשיך. תגיד, למה אתה תמיד מופתע? אני לא מופתע, למה מופתע? כי יש לך פרצוף של מופתע. אולי זה סטרס, פאניקה, משהו כזה. דווקא חשבתי שאני ג'יל כזה. ישנתי, לא? לא, אחי. אתה לא בכיוון. בקיצור, אז אתה ממליץ על חופשה במדגסקר. כן, יש פה ריח של קקי. עד כאן תוכניתנו להיום של למור ממליץ על חופשה במדגסקר, פרסומת אחת ולא חזרתי. אמא! פרימט! אני צריך החלפה, אמא! פרימט! אמא! פרסומת! עכשיו בקמינוס, טיולים מאורגנים או חבילות נופש למדגסקר בטיסות ישירות. להזמנות חייגו כוכבית 8846.